regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait. תני לי כמה דקות, אני אחזור אלייך. אמרתי לך שהדוח מוכן, אני רק רוצה לעבור עליו לפני שאני אשלח אותו. רמילה. מה? אני רוצה שתקשיב לי רגע. אני החלטתי שאם התוצאות לא טובות, אני לא נלחמת. יקרה מה שיקרה. נשמע מה הרופאה תגיד ואז נדבר. אני אומר לך, יהיה בסדר, את תראי. ענבל, תני לי דקה, אני מאמא שלי פה. אני אחזור אלייך. אמא, אני חייב לסיים פה רגע. תיכנסי ואני אבוא אחרייך. משהו תתקשרי. אני עושה פה סיבוב, מקסימום אני אבוא ואני אסוף אותך. Regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. מספר 502, אורית לוי לחדר 304. אפשר להזמין מגש פיצה בבקשה? כן, בטח, איזה גודל? מה הכי גדול? שיחה נכנסת, נמילה שלי. שיחה נכנסת, נמילה שלי. רבקוש, היי לאה, מה נשמע? מה העניינים? מה שלומך? הרבה זמן לא שמעתי אותך. כן, הרבה זמן. אני רוצה לקבוע לקפה? אפילו היום. היום? אני תמיד חושבת איך רבקוש יודעת לחגוג את החיים. איך הייתי שמחה, אבל את תופסת אותי ברודוס. ותגידי, עשית את הבדיקה הזאת שהייתה לך? לאה, את שומעת אותי? כן. אוקיי, תתקשרי כשתחזרי. ביי.
הימנית של ההקצאות, כן. רגע, אני חייב לסיים, ביי. אמא, תגידי, את השתגעת? אני כל היום מחפש אותך, את לא מסתכלת בטלפון? רמילה, אתה לא מבין. רמי, החלום של אבא שלך ושלי היה לנסוע לפריז. אמא, את לא מבינה שאת תלחץ אותנו בטירוף? תקשיב לי. אבא שלך עליו השלום הלך. אני עדיין כאן. פריז. מה פריז, אמא? מה פריז עכשיו? אני נוסעת הלילה. אתה תראה. איך הלילה? מה הלילה? אמא, את בסדר? את העמדת את כל העולם על הרגליים, כולם מחפשים אותך. מעולם לא הייתי יותר בסדר. פריז מחכה לי. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé. J'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus